אנחנו נמשיך, רק אני רוצה להגיד מה התועלת בשאלה למה, ואיזה תועלת זה נותן. אז הנושא הוא פשוט, השאלה למה אני רוצה את מה שאני רוצה, יש לה תשובה מאוד פשוטה. אבל הבן אדם, היא מאוד פשוטה, אני אומר אותה הרבה פעמים, אבל הבן אדם מסרב להכיר בה. אתה רוצה את מה שאתה רוצה, התהליך של הרצון שלך, שמניע את התהליך של העשייה שלך, שמניע את התהליך של החולה, הוא המשך של תהליך אחר, שהוא המציאות, שהוא תהליך שחיצוני לך. עכשיו הבן אדם לא מוכן להכיר בכך שיש משהו חיצוני לו, גדול ממנו, חזק ממנו, שמנהל אותו, הוא לא מוכן להכיר בכך. וכשאני אומר למישהו למה ולמה ולמה אתה רוצה, ולמה אתה רוצה, ולמה אתה רוצה, ולמה אתה רוצה, זה כדי שהוא יישבר, יתבונן לתוכו, ויבין שהמציאות מעליו רוצה. הוא לא מוכן להכיר בכך. למה? זה כמו אני אומר, כמו נגיד לדוגמה, אומרים לבורג בגלגל, למה אתה זז? הוא אומר, כי אני רוצה זה. ולמה אתה זז? כי, ולמה, ולמה, ולמה? הוא לא מוכן להכיר בכך שהוא חלק מהרכב, וזה שהוא זז, זה כי הרכב זז, הוא לא מוכן להכיר בכך. כי זה מאבד לו את הישות שלו. את הייחודיות שלו. את הגאווה שלו. רגע, אבל אני כאילו, אני... התשובה פשוטה, למה אני רוצה? אבל שני, אני כן מבינה את זה, כאילו את הדבר הזה. אבל עדיין אני לא חווה איזשהו... נכון, כי יש בתוכך... חכי רגע, חכי, חכי. לדוגמה, שאת אוכלת... הציפייה שלי עכשיו פשוט. את אמרת שאת שואלת את עצמך... למה אני רוצה? למה אני רוצה? זה אומר שעוד לא הבנת שיש משהו שגורם לך לרצות. אני כאילו מבינה את זה, אבל אני לא יודעת, אני איזה מושג איפה אני תקועה אפילו, לא מבינה איפה אני תקועה. אז אני מסביר לך איפה את תקועה, את תקועה בחיצוני, את עדיין תקועה, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? את לא מוכנה להכיר בכך שיש מציאות שהיא מחליטה לך מה את רוצה, את לא מוכנה להכיר בכך. אבל... כי מצד מסוים, למה את לא מוכנה להכיר בכך? כי מפרספקטיבה מסוימת זה לא נכון. מה? זה לא נכון שהמציאות מחליטה לך, כי את אלוהים, כי את מחליטה. את לא מוכנה להכיר בכך שמישהו מחליט לך, כי זה לא נכון מצד האמת, כי מצד האמת את מחליטה. אבל מצד שני, את כאלוהים מחליטה. צריך לעבור את הטרנספורמציה, מצד אחד את מחליטה, הכל. ואת לא מוכנה להכיר בכך שאת לא מחליטה, כי את כן מחליטה. אבל את כן מחליטה הכל, את מחליטה על כל המציאות כעת אלוהים. אז מצד אחד, את מחליט, יש פה תראי, שבן אדם אומר, אני המצומצם מחליט, הוא, מצד אחד זה נכון, כי אתה אלוהים, אתה מחליט הכל, ומצד שני זה נכון, זה לא נכון, כי זה לא אתה המצומצם מחליט, זה אתה הגדול מחליט. עכשיו, זה קשה לך להבין את זה, כי הבן אדם, הנפרדות רוצה להיות קיימת, כי אם אתה תכיר בכך, שיש משהו חיצוני לך שהוא מנהל אותך, אז זה פרק לך את חוויית הנפרדות. לא, אבל זה הסבר אולי עמוק יותר. מה? זה הסבר אולי עמוק יותר, אני רק... בפשיטות, כשאת שואלת את עצמך, או כל בן אדם שואלת את עצמו, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? למה אני רוצה את מה שאני רוצה? הדבר הזה אמור להוביל אותו, כן? מה שלא מובן לי, נגיד אם אני רוצה משהו, אני יודעת שהדבר הזה זמנית יגרום לי להרגיש טוב. אני יודעת ואני מודעת את זה. ואני מבינה את זה. אני יודעת שאני... אז מה זה אומר? אני יודעת שאני לא רוצה משהו ש... אז מה זה אומר? זה אומר שאני לא רוצה את הדבר הזה. זה אומר שאני רוצה רצון אחר. שזה להרגיש טוב כל הזמן. כי בעל בן זה היה משהו... אז מה זה אומר? מה? אז מה זה אומר? מה את בא לומר בזה? שאני עדיין רוצה את הדבר החיצוני הזה. אני לא מרגישה שאני לא רוצה... אז מה את בא לומר בזה? מה? אז מה את באה לומר בזה? נו, אז? אז? אז... אני טוען... עדיין תקועה בפנימי, אני לא מתעסקת עם הפנימי. אני טוען שכל זמן שבן אדם רוצה משהו, הוא סובל. נכון. בתנאי שהוא לא מבין למה הוא רוצה. סליחה. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? שבן אדם חייב להבין למה הוא רוצה. מה זאת אומרת להבין? את חייבת להבין למה אני רוצה את זה. זה שאני רוצה את זה ולא יודע את זה בסדר, השאלה היא למה? כי אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה להרגיש שלמות בסדר. אבל למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה להרגיש טוב? למה אני רוצה להרגיש טוב ככה ולא להרגיש טוב ככה? והתשובה היא פשוטה. כי אתה חלק מהמערכת, והמערכת מחליטה לך מה תרצה, זה הכל. אבל אני לא רוצה
אבל זה שובר לך את הגאווה, אה? כן, אני כאילו מבינה את זה, אבל אני לא... מבינה את זה ככה ככה. ככל שתביני את זה יותר, ככה האגו שלך ייפגע יותר, ולכן הוא לא רוצה להבין את זה. אז זהו שישבתי באוטו, לדוגמה, ישבתי מצדה, אז אמרתי, רגע, כל הדברים שאני רוצה בעצם, כל ההחלטות שלי, זה בכלל דברים שנכנסו אליי בפני, עשיתי איזה עיבוד, וזה הכל כאילו, נניח אם אני רוצה בגד, אם לא היה בגדים בעולם, אני בכלל היה רוצה בגד. לדוגמה, את רוצה לקנות בגד. אז בכלל, כל הקטע הזה של הבגד והרצון של הבגד, בכלל לא קשור אלייך מבפנים, זה משהו משהו בחוץ. הבחוץ יצא מבחינת את הרצון. משהו בחוץ. מחליט כאילו מה... אבל אתה לא מוכן להודות בזה. כי זה פוגע לך בגאווה, מה זאת אומרת? אבל מה איתי? איפה אני? זה הלמוד שלך. אין לי בעיה עם זה. אני לא יודעת שאת תחליט, אבל אני לא מרגישה כאילו שאני מתקדמת עם זה לאנשים. לא מבין אותך. אני לא מבינה את עצמי. את רוצה משהו? את רוצה משהו? תכריך את עצמך להבין למה. זה הכל. ובנימה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה. ונמשיך, ואתם תכינו את ההמשך איפה שההמשך. ובנימה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה. תודה.